הסיפור היומי רב אברום איתנו בבקשה. סיפר רב ראובן קרלינשטיין, זכר צדיק לברוכה, שכמה ימים לפני ראש השונה, אז הרב שך מסר בישיבה שיחה, אמר, עוד כמה ימים ראש השונה, צריך להתחזק, לחזור בתשובה. אני רוצה לתת לכם עצה, בואו תשמעו מאדם, עצה מאדם זקן, אדם זקן עם ניסיון. נו, רב שולה, מה אתה חושב שהוא אמר? כולם כבר חשבו? אלול! חשבו שהעצה שהולך לתת זה ללמוד שטייגן, בסמוד, מ-9 עד 1, בלי להפסיק רגע אחד, אבל לא אמר משהו אחר. הוא אמר, לפעמים באים לברך ברכת המזון, המוח כבר לא צלול, עייפים, האוכל, מהיום. סגולה! תקחו ברכון ותתקבלו על עצמכם לברך מברכון. לברך מתוך ברכון. זה סגולה שיגידו את המילים, לא יבלעו אותם. סגולה מתוך ברכון. ננצל מיום הדין, מדהים, מדהים. אומר, וזה, זה מה שניקח לעצמנו, אומר, זה קחו לכם, יגידו בשמיים זה עשה רעש. יגידו, הנה, פלוני חזר בתשובה. לכו לבית שלכם, תגידו לבני הבית, לבנות הבית. מהיום מברכים ברכת המזון מתוך סידור, מתוך ברכון, איזה רע זה יעשה בשמיים. פלוני חזר בתשובה, פלוני קיבל על עצמו קבלה חזקה. מדהים. שבח רב אברום, שיהיה לנו יום נפלא. יום נפלא לכולם.